הפריקלאץ', אוקיי? מאוד מאוד פשוט. עכשיו, עושים דבר פשוט. קחת קסדה. מתחילים הקפה ברינג. הכל בסדר? הכל מצוין. יופי. מתחילים. הנה כבר יש. קלאץ' רביעי. הפריקלאץ'. עכשיו תקשיבי טוב. בלימה לתוך הפנייה, מבחוץ של הפנייה. הורדה ללוב שלישי ונכנסים לחלק הפנימי. עכשיו, תתמכי עם הרגליים כדי שלא תעופי. מבחוץ, תתחיל להיכנס. גז. צמד אליך, בלימה קטנה בלום, כנס, עוד טיפה הגה, עוד, צמד אליי, בלום שלישי, חכה עם הכניסה, חכה, עכשיו, בלי גז, או, תפסת את זה, תן פול גז החוץ. עכשיו יש קטע מגניב, תתכונני. אוקיי. זה נקרא קרוסלה. מוכנה? כן. איך שאתה כבר לא קרה כלום. אלי, שום דבר, אוטו חדש, אין שסי, אין כלום. חבר'ה, תהיו מוכנים. מה שאתם הולכים לראות עכשיו זה לא לבעלי לב חלש. מיכאל, תיסע כבר, היא תברח לנו. עם הפרחוני, כפרה עליה, תראה, הכל בחוץ. אלוהים ישמור. חבל, לא הסתובבה. מאחורי השם יותר טוב. איזה חיוך יש לה, היא עושה גם ככה, כן. אני רוצה שתיקח אותי להקפה, כן. יאללה. גז. שלישי. כנס. תן גז. ותתכונן לעקוף אותם. גם תפור אם אתה תתפור. פלום טיפה. כנס. עוד הגה. תסתכל על המסלול, לא למכוניות. גז. מצוין. תן פול גז. רביעי פול גז. יאללה, יצאנו לעוד הקפה, בואו נראה מה הולך. טוב, בסדר? הכל מצוין. יופי. שואל על הגודלת? אין בעיה. תן גז. קדימה, פול גז, אל תוריד פה את הרגל, צמד אליך עוד. פלום קצת, כנס אליי. אל נקם חולים. היה טוב, אה? היה טוב, אני מקווה שהיה טוב.